אדם אחד שהיה לו תמונה של אשתו לשעבר בארנק שלו. עכשיו אשתו החדשה שואלת אותו, תגיד לי, מה יש לך תמונה של אשתך לשעבר בארנק? מה, אתה עדיין בקשר? מה קורה פה? הוא אמר לה, לא, כל פעם שרע לי בחיים, אני מסתכל על התמונה. אמר לו, סליחה, מה אתה, מה זה הדבר הזה? לא, אני מסתכל, אני יותר גרוע מזה, לא יכול להיות. אני רוצה להגיד לכם שיש לכם יותר גרוע, יש לכם יותר טוב, ואי ערב, ואי בוקר, אומר הפסוק, תקשיבו טוב, ואי ערב, ואי בוקר. יש שחור, יש לבן. נוח מוציא מהתיבה, בהתחלה עורב, אחרי זה יונה. מה סתם? למה הוא לא הוציא טוקי? למה? כי בהתחלה ערב, ואי ערב, יוצא העורב השחור, אבל אחרי זה, אל תתרגש, יוצא את היונה לבנה. חכה ללבן. אבל החיים בגדול, אני אומר לכם, הם לא שחור לבן. גם בשחור יש מלא גוונים. וגם בלבן יש מלא גוונים. החיים הם הרבה יותר צבעוניים מה שאתם חושבים. אל תסתכל אחורה ותראה רק שחור בעיניים. אל תראה קדימה ותחשוב שיש רק ורוד. יש גם את זה וגם את זה, אבל הכלל הוא שבדרך כלל, ואי ערב, ואי בוקר. אחרי כל תקופה קשה, יש תקופה טובה. חכה לה, היא כבר תגיע. בהצלחה.